עמדנו מולה, וזה היה כאילו... כאילו אנחנו לא מכירים אותה. מה נראה לך שהיא עושה עם הביזנטי הזה? לא יודעת, אבל זה בטוח לא משהו טוב. בטח מחר לה איזה סיפור והוא מנצל אותה עכשיו. אנחנו לא יכולים לעשות כלום עד שהיא לא תספר לנו באמת מה קורה. מה, אם ללכת למשטרה? למי, לאל ישר? זה שעובד עם בני וגדעון? אנחנו לבד לגמרי בזה, כאילו. אנחנו לא לגמרי לבד. טעיתי, לא? ברור. סיפרת כבר למישהו עלינו? סיפרתי לאמא. לא שזה משנה משהו עכשיו, אבל... ואתה? האמת היא, אתמול תפסתי את ההורים שלי לשיחה רצינית כזאת בארוחת הערב. אמרתי להם, אני רוצה להתקן אתכם בשני דברים. אחד, שאנחנו ביחד. איך הם הגיבו? האמת היא, ממש שמחו. מאז שחזרנו מחו"ל, הם כל הזמן דאגו שלא יהיו לי חברים ומה עם חברה. כן, מאז שאני צעיר, אני כזה עם עצמי כל הזמן. אתה היה לך כבר חברה פעם? כן, אבל לא משהו רציני כזה. לא כל מה שיש בינינו. טוב, אבל בסוף הסכמת להיות איתי. אתה מדהים, אני מתה עליך. ורק שיהיה ברור שאם לא הייתי חושדת שאתה מרגש של גדעון, אז כבר מהיום הראשון היינו ביחד. מהיום הראשון היינו ביחד, את פשוט לא יודעת את זה. אז מה הדבר השני? מה? אמרת שסיפרת להורים שלך שני דברים. אה, כן, כן, אוקיי. סיפרתי להם על הקלטת ועל בני. אוקיי. את לא מבינה איך הם נבהלו, כאילו. ואמרו לי שלא תעז להתעסק בזה יותר, במיוחד עכשיו שבני ברח מהכלא. הם עדיין רעדו ממנו אחרי כל הזמן הזה, הם פשוט... בכל אופן, הבטחתי להם שאני לא אתעסק בזה יותר. באמת? כן, אבל אני לא באמת אקיים את ההבטחה הזאת, אריה. הייתי צריך להרגיע אותם איכשהו, אז... זה מה שאמרתי להם. בכל אופן, כמו שאני רואה את זה עכשיו, יש לי שתי מטרות. אחת, זה לתפוס את הבני הזה, לדאוג שהוא ייכנס לכלא וישלם טוב טוב על מה שהוא עשה להורים שלי. מצוין. שתיים... אני חושב שאת יודעת מה זה שתיים. גם מצוין. גם מצוין? גם מצוין.